קורה חברים? כאן תום בערוץ פרוזי. מה לעשות מהשני? פעם השנייה עם המטרה להגיע ל-250 גביעים עם כל הבראולרים. ובין הסרטונים השגתי מהאגדי את בל. יש לי תוספת. אז אני אשים כאן את גרום. טוב, אני גרוע עם בל, אז אמרתי שדו-קרב זה הדבר הכי נמוד הכי טוב. בעצם יצריג את הגרועים השונים שאני יכול להרוג לפחות. די, נו, אין סיכוי. פנג. טוב, כן, חשבתי לעצמי. טוב, עם גרום יהיה שיהיה לי אופציה להרוג את פנג. מה? זה לא יראה לי את הגאדג'ט. עכשיו אין לי כוח. די! די איתי. לא שמים את הגרועים בהתחלה. וואו, מה זו סיכה הזאת? לא ניתן את התואר הראשון למטה. צריך לשים את התואר המתנקש, את הסנייקי. הוא לא שחקן טוב. מה, זה בוקתי בשתי מכות. וואו. לפחות גרום יכול עליו, אני מקווה. לא, הייתי רואה אותו. טוב, לפחות יש לי סיכוי. אני יודע מה הוא יעשה. וואו. אפשר שנייה. זהו. שלא צילמתי את זה עבד בטוב. או בוטים. אבל בוטים דמות קשות. תודה. יאללה, דג. זה עושה. וטם. טם. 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 כן, הם בוטים. אפשר לראות. טוב, אבל אני כאן אשים את האולטי. וואט, לחצי את האולטי לאולטי. טוב. על ספייק אני אשים את האולטי. ומה עם זה? מה יש? אני רואה שיש משהו מיוחד בחנות אולי? או, כן יש. וזה לא משהו כזה מיוחד. אוקיי, מוטי זה לחוף, ורוק חוף ים, ורוק בחוף. וזה מוטי זה על החוף, כן. טוב. סקינים מעניינים, מה שאני יכול לקנות.
טוב. אוקיי. תשימו סאב, טוב? נו. טוב, לא כתבתי את זה טוב, לא משנה, זה לא העיקר. נראה לי, אני עושה סרטונים קצרים של 8 דקות שאני עולה ואולי צלם פוט מלא ביום אחד, אחרי זה יהיה לי מלא זמן פנוי ואני מת. ביי, זכרוני לברכה. מיזם סקוויק הוא טוב מדי, רק 3 מכות, אני לא טועה, 3 מכות. גרמתי? יש! ידעתי שאני טוב עם גרום. תמיד הייתי טוב עם גרום. גרום מול גרום, אותה רמה. אבל יש גאדג'ט. איפה פגעתי? אוי, לא. יש! ממש. אוקיי, מול מיידי זה יהיה קשה. וכאן, כן. תביא על הגאדג'ט. יש. טוב, נראה שכאן יסגור את הפרק, אז ביי.